השתבח שמו לי, אבא צדיק, קרא לנו שבפייסבוק השנה הגענו קרוב למיליון איש רק בפייסבוק, בצפיות. ממה זה? ממה שאתם משתפים, אחים יקרים, שאתם עושים שיתוף, אל תחשבו שמה, שזה לא מציל יהודים. כל מי שיש לו את הטלפון הזה, הוא מתעסק בוואטסאפ, פייסבוק, לא משנה בה, חייב לעשות זיכוי הרבים. אם אין לך זיכוי הרבים בטלפון הזה, אין לך מה להחזיק את הטלפון הזה. זה יערק ועל יעבור אצלך. למה אתה מחזיק את הטלפון הזה? אני מסתכל, מה אתה רואה? שיעורי תורה, בסדר. אתה מגיע בשלב מסוים שמה? זהו, אתה מתחזק, אתה לא צריך את זה. יאללה, תתחתן בקדושה, בתאר השלום. אבל אם יש לך את הטלפון הכשר, ויש לך גם וואטסאפ, או שיש לך טלפון לא כשר, אם אתה לא עושה בו זיכוי הרבים, זה מסוכן. למה? יש לך שם השם ירחם, את נון שערי תומה. יש לך שם את כל שערי גיהנום ביד שלך. אם אתה עושה זיכוי הרבים בוואטסאפ, מפרסם סרטונים, מזכה את הרבים, מציל יהודים, אחרי 120 שנה תעלה לבורא עולם, תגידו לך, למה צריך את הטלפון כזה? היית יכול ליפול. אומרים לנזיר, שכור, שכור, הולך מסביב. אל תתקרב לכרם, למה? אתה יכול לחטוא. למה התקרבת ליצר הרע? אמר ריבונו של עולם, בוא תסתכל. הפסתי, השתבח שמו, אלפים ורבבות של מה? של סרטונים על שמירת הברית. צלתי יהודים, מרים בשמיים, הכל רבותיי שמה. ספור ומדוד, השתבח שמו, הוא הציל 1,000 אנשים מפגם הברית. אומרים לו, אשריך, עשית דברים טובים בדבר הזה. כל אחד מאיתנו רבותיי יכול מה לעשות? לבטל את הגזרות הרעות שיכולים לבוא מכל אנשי הגאווה האלו. זה רבותיי דבר שמקטרג על עם ישראל בראש ובראשונה.